שלום יוסי. שלום יוסי. יוסי. מה זה? זה אגרוף? כן, זה אגרוף תאילנדי. הם ביצעו כרגע את הריקוד שנקרא רמווה. רמווה זה ריקוד תאילנדי מסורתי שמבצעים אותו לפני הקרב, בו המתאגרף מביא את התודה שלו לקהל וגם מתפלל לאלוהים בו הוא מאמין שיעזור לו בקרב עצמו. זה כמו טקס כזה. כן, זה כמו טקס מסורתי מסחד, אבל בתאילנד חייבים לעשות את זה, באירופה כמעט ולא, מאחר ולא מאמינים בבודה. כן. עכשיו, בוא נדבר על האגרוף. זה כמו אגרוף רגיל? לא, אגרוף תאילנדי זה שונה לגמרי מאגרוף קלאסי, הרגיל שאנחנו מכירים, מאחר והם משתמשים במכות אגרוף. זאת אומרת, רק בפלג העליון של הגוף. באגרוף תאילנד אנחנו משתמשים במרפקים, בברכיים, בבעיטות שונות לכיוון החלק... אגרוף תאילנדי זה מה שקוראים קיקבוקסינג? לא, קיקבוקס זה בעצם חצי קראטה, חצי אגרוף. אגרוף תאילנדי הוא בעצם בא מקורו מתאילנד. הקיקבוקס בעצם מקורו מארצות הברית. עכשיו אוקיי, אז כל אחד יכול להתחיל ללמוד את האגרוף הזה? האמת, אנחנו קצת מגבילים את זה גם מבחינת גיל וגם מבחינת יכולת. למה? מה זאת אומרת? כי אנחנו צריכים חבר'ה שהעצמות שלהם יהיו בנויות טוב. מאיזה גיל זה? לדוגמה, מגיל 10. עדיין השלד הוא עדיין איכשהו בריא. ולא ילדים קטנים שלוקחים אותם מגיל 6 ומתחילים ללמוד אותם אגרוף תאילנדי. עכשיו, יחד עם זאת, אנחנו קודם כל מביאים אותם לכמה שיעורי ניסיון, אימוני ניסיון, ובאימוני ניסיון אנחנו רואים אם הם מתאימים. אם הם מתאימים, אז הם נשארים במסגרת ונכנסים לתוכנית אימונים. אם לא מתאימים, אז אנחנו פשוט מפנים אותם לענף ספורט אחר. מובן. וכמה זה עולה האימונים האלה? לאחר שהחבר'ה מתקבלים, אז הם מתחילים להתאמן בהתחלה פעמיים בשבוע, בקצב נמוך, בהדרגתיות, שעה כל אימון, והם משלמים 80 ש"ח. החבר'ה יותר מתקדמים, שהם מתאמנים כעבור חצי שנה, הם מתאמנים 3 פעמים בשבוע, שעה כל אימון או שעה וחצי כל אימון לפי האיכות של הקבוצה. וצריך איזה ציוד, לבוש מיוחד? צריך ציוד אישי. כל מתאגרף, לאחר מכן שהוא יתקבל למכון, אז הוא צריך ציוד אישי, לדוגמה מגן שיניים, שהמטרה שלו לשמור על השיניים, או מגן אשכים, כפפות שק, חוטלות שתפקידן לשמור על מפרק כף היד. כמה זה עולה כל הציוד הזה, בעצם כל הציוד שיש לנו פה על השולחן, זה חובה לכל תלמיד. כן, חוץ מהציוד שהמכון מקנה, שזה הלפות לבעיטות והפוקוסים. זה בדיוק הדבר העגול הזה שנמצא שם, שעוזר לנו כדי לפתח את מכות הידיים והמגני ראש. זה הציוד היקר, כן. זה ציוד ממש יקר. הבנתי. זה המועדון נותן, אבל את הכפפות, כמה זה עולה הציוד האישי? לדוגמה, כפפות שק זה 60 ש"ח, 8 ש"ח מגן שיניים, 21 ש"ח מגן אשכים, חוטלות 21 ש"ח, מכנסי גוף תאילנדי 80 ש"ח, 60 ש"ח. עכשיו, מה זה? זה דבר מאוד מעניין. זה נקרא מונקון. המתאגרף התאילנדי, כשהוא עושה את הריקוד התאילנדי, הוא שם